זה היה גם אתגר, צילומית, הכל יפה. אבל אתה יודע, נגיד שהאמנים לא מדברים על זה, או צלמים לא מדברים על זה. יש הרבה סינון לכל מיני דברים, אבל כל הדברים, זה גם האתגר שלי כצלם ואמן, לראות באמת כמה באמת הכל יפה, ובאמת הכל יפה. כאילו למצוא בכל דבר את האסתטיקה. כן. אין דבר כזה שזה לא יפה, אנושי הכל יפה בו, פשוט השאלה איך אתה מתווך אותו. אני מיכאל יאני, אני אמן וצלם ישראלי, בן 36. לרוב בשנים האחרונות אני מתעסק יותר באמנות ואקטיביזם. אני יותר מתעסק בחברה, במה שקורה, ונראה לי שלאחרונה עוד יותר אני מצלם מה שחסר, ונראה לי שאני מנסה באמת להכניס לתודעה הקולקטיבית דברים שהרבה יותר לא רואים, או שחסרים בהסברה, נקרא לזה הוויזואלית. אז איך התחלת לצלם? האמת שבגיל 23 חיפשתי את עצמי ממש, היה לי הרבה דברים להגיד ולא ידעתי איך, ועם הזמן מצאתי את עצמי בבית ספר לצילום במנשר, ושם באמת תוך איזה כמה חודשים צללתי לתוך המדיום והבנתי כמה זה הולך להיות השפה הכי מדוברת בעולם. צילום זה השפה הכי מדוברת בעולם. והבנתי כמה באמת השפה שלי, היא מעבר למילים, היא שפה ויזואלית. גם זה היה כל תקופת האינסטגרם וכאלה, אז ידעתי שכאילו באמת העולם הולך לשפה שהיא יותר ויזואלית, אז נכנסתי לזה יותר עמוק. ניסיתי לייצר דברים לתוך המרחב הזה, המרחב הדיגיטלי, המרחב התודעתי, והמשכתי. ועד היום, כאילו מאז, עברו 10 שנים, אני באמת מנסה לצלול ולהבין מה אפשר עוד לתת לתוך המסגרת אותי של העולם הדימויים הוויזואלי. גם בהקשר המזרחי, גם בהקשר הישראלי וגם בהקשר הלהט"בי. כאילו הבנתי שיש הרבה דברים שחסרים בקונצנזוס, גם הישראלי וגם הגלובלי, של ייצוגים, שהם הרבה יותר נקרא להם דמוקרטיים, או הרבה יותר שוליים, ולהביא להם איזשהו ספוטלייט מאוד ספציפי שאני כן יכול לעשות, דרך המבט שלי. אני כזה לא ממהר לצלם, אני מרגיש שיש הרבה צלמים טובים ויש הרבה תמונות טובות. אז השאלה שלי תמיד, מה אני יכול לתת שלא נתנו. אז עם הזמן אני משפשף את זה, ומכניס לתודעה דברים שאני חושב שהם נכונים להיסטוריה שלנו. ההיסטוריה בסוף מצולמת. אז לאן אנחנו הולכים היום? אנחנו הולכים לשחר ואבירם, זוג מתוק שלא מזמן הם נהיו אבות, וזה נורא מרגש. הם בין הראשונים שעשו פונדקאות בארץ, ויש להם תאומים. יאללה, שנזוז. יאללה. וצריך קסדה, איך זה עובד? זה שלי? כן. באופנוע, אי אפשר אחרת, האמת. איך תגיע לכל מקום כך מהר? בעיה. אני מצלם מזה הרבה זמן פרויקט שנקרא אהבה גאה. אמרתי שכאילו, אם כבר אני עושה משהו, אז אני אשאיר משהו בעולם. אז אמרתי, אני אלך ואתעד צורות של אהבה להטבקיות, ואני אגיד אותם לתוך איזה פרויקט אחד, והפרויקט הזה באמת יספר משהו לעולם. ברמה האינטימית, ברמה הכי פשוטה, ברמה הדוקומנטרית. פניתי לחברים קרובים ואנשים שאני מכיר, אם הם רוצים להצטלם. אני עושה פרויקט חדש שנקרא אהבה גאה, ידעתי איך קוראים לו מההתחלה ומה הייעוד שלו. רציתי לבנות ארכיון אהבה להט"בי ישראלי, שבאמת העולם וישראל יראו מבפנים איך הדבר הזה נראה, מעבר למצעדים, מעבר לפרובוקציות או לכל דבר אחר שרגילים לשלוח על זה סטיגמה. אבל נראה לי עם נקרא לזה 10-20 תמונות הראשונות, אנשים הבינו מה הקונספט ומה הקונטקסט של הדבר הזה, וזה התפוצץ די מהר. והתחלתי לזוז עם השנים יותר ויותר, עד שהגעתי למסה יותר גדולה והתחלתי לעבוד על ספר. הספר יצא ממש לפני כמה חודשים, וזה סופר מרגש שיש את זה ככה בהיסטוריה הישראלית, הלהט"בית. ואני חושב שזה מעורר הרבה עניין, כי באמת לא נחשפנו לדבר כזה במסה שכזאת. גם בעולם, חיפשתי הרבה פעמים כאילו לראות, אמרתי, יש כל כך הרבה קהילות להט"בית בכל העולם, גדולות, ניו יורק, ברלין, לונדון, ולא מצאתי משהו כזה, אז אמרתי, אני אעשה את זה, ואני אעשה את זה מפה, במקום הכי קטן בעולם, שעכשיו די יורדים עליו, אבל תראו כמה יופי יש פה. וזה גם הקדשה שלי בספר. הספר הזה מוקדש לכל אלה שלא זכו לאהוב, ועוד יזכו לאהוב, ורשמתי בהקדשה, תראו כמה אהבה יש פה. בוקר טוב. בוקר טוב. שלום. מה העניינים? מה נשמע? מה נשמע? מה העניינים? שלומך? טוב. איזה מתוקה. זה האדם. שלום, האדם. איזה מתוק. תראה איך אתה תופס. כן, זה אינסטינקטים מטורפים. זה ולמצוא. אבל האופי כמו של שחר. רוצה לאכול ועכשיו. בוא תכין להם, אני אחליט. נראה לי יש משהו בחדר מאוד מעניין. מבחינת פריים. אולי כדי שניהם יושבים ומאכילים אותם.
חדר ילדים או שלכם? זה החדר של הגברים. שלי כולם פה פה כל גברים. היה 4 גברים. סיבת גייז. נראה לי שזה יהיה פריים יפה, אם תשבו כזה במיטה איתם, בהאכלה, עם הכריות וזה, סדרתם את זה ממש מלון בוטיק. האזור הזה פחות או יותר זה הפריים, זה יהיה לכם גם יותר נוח. עכשיו תנסו להצטופף כמה שיותר, כי הדשה שלי, כן, כזאת. בוא נלך למטבח עם ההאכלה הזה, וואו. מה, אצל אחותי צריך לזרוק אותם באוויר כדי שירדמו. זה ילדים לא רגועים. כאן כזה, בפינה. תחליפו קומפוזיציה בגלל הגובה, ותתקרבו אחד לשני כמה שאפשר. יופי, תסתכלו עליי. מה אופייני? זה תמיד כזה, הכל עדין, והראש שלך במקום אחר, זה בעיה. איפה אתם מכינים? אתם בדרך כלל בספה? זה לייפצ'י. אתם יודעים שקניתי כזה פעם אחת בטעות, הייתי בטוח שזה לגב. כן, באיקאה. אז אחותי הגיעה וצחקה על הרצח. אחותי הרביצה 3. אז הבנתי שאתם מהזוגות הראשונים שהצליחו לעשות תהליך פונדקאות בארץ. בעיקרון היינו במסלול של ארצות הברית, עם אחת הסוכנויות, ואז פגשנו זוג חברים שעשו את זה בארץ, שמענו על החוק החדש. והחלטנו לעשות את זה בארץ, ואז יצא לנו כזה ממש בין הזוגות הראשונים. הסעיף של התאומים נכנס בגללנו. בבדיקת דופק, כמה עוברים החזרתם? מה זאת אומרת כמה עוברים? עובר אחד. בקטע של הגייז, כשאחד פותח את הדלת, עומדים מאחוריו 40, ואומרים לו, איך עשית? איך הסקת את הטופס 40 מאחורה? ואז זה ממש מתפשט, כי כמות האנשים שאנחנו אחרי זה דיברנו איתם ובאהבה. כאילו מה שאנחנו קיבלנו בקפה הוא, פשוט שאבנו את כל המידע מזוג שעשה את התהליך הזה. אחרי זה כזה המשכנו על הסולידריות והקהילתיות לאנשים שאתה באמת לא מכיר, אבל אתה מרגיש צורך אז להעביר להם את המידע הזה. באמת כאילו מרגיש צורך, כי על פניו כולם עסוקים ואין כזה, אבל לא, אתה יושב ואתה מעביר ויש קבוצת וואטסאפ שכל מידע שם הוא פשוט היסטורי. יש לנו משהו בקהילתיות של מגדל העמק וגם המשפחה שלי כזה, אנחנו מאוד, אנחנו מרוקאים מודרניים, אבל כאילו התרכובת שלנו היא מאוד שבט. וזה כזה כולם עם כולם וצחוקים וזה גם... אבל רגע, היו שנים שהתנתקת מזה, שרק כן. אמרת לעיר כן, אבל בהתחלה זה היה מאוד קשה. בסוף ההורים שלי מרוקאים מגדל העמק. נראה לי שהצילום באמת עשה את החיבור. צילמתי אותם הרבה עם השנים כזה, גם בשביל פרויקטים וגם בקטע קווירי ומזרחי. מבינים את זה כמו שאתה מבין את זה? היום כן. בהתחלה זה הדחקות, כן? חלות, דג וזה. אבל אז שהם ראו איך הדבר הזה זז, כאילו השיפטים מאוד ספציפי, גם עשיתי וידאו ארט של כל משפחה שלי בצפון, דוקומנטרי אבל עם הרבה הומור, ואז זה זכה לפסטיבל ירושלים. ואז הם ראו שמהמסך הגדול, אז פתאום הדבר הזה, ממשהו שהוא, נקרא לזה תיעוד פנימי, זה הופך להיות כאילו משהו שהוא חשוב יותר, שהוא כאילו יותר גלובלי. הם מבינים שזה כבר, הם לא כבר שוליים לגמרי, אלא משהו שהוא יותר מרכזי. הילדים משתתפים כבר, יש להם רעיונות. השבקיה הזאת, אני זורם, כאילו, יש משהו שהוא בשיח כבר, וזה עושה משהו, כי מעבר, אנחנו גדלנו על לקחו לי שתו לי כזה, ואני לא הייתי בזה. אני הייתי במקום כזה של להביא את התרבות העשירה וההומור והדברים יותר חיובים בתוך התרבות שלנו. כי עם הזמן שאתה גדל פה, אתה מבין שהרבה דברים חסרים לך, כי אנחנו כן בתבנית מערבית, בתוך עולם ערבי. נראה לי שאני אעשה לכם את התמונת גרפס. זה ממש מעניין מה שאתה אומר. כן, אבל נגיד אמא שלי ואבא שלי באים היום לפורצאית וזה, ויושבים, אבא שלי סטייליסט. אבא שלי סטייליסט. נגיד, לבוא למגדל העמק ולא להיות זה הם מרגיעים לצחוק עליך, ואז אתה בא כאילו, ומחזקים ממך באיזשהו אופן, אז זה גם איזשהו עניין. ואתה בא עם גופייה בקיץ למגדל העמק, קעקועים, עניינים, משקפיים, ואז כזה, אתה יודע, הריחולים ככה זזים. אז זה לא מעניין. אבל מי שנשאר עם זה ההורים שלי, אתה מבין? רוצים שאני אעזור לכם עם אחד מהם, וכזה, בא לעשות לכם תמונה עם גב, בלי חולצה, ושאני אראה את הפרצופים שלהם. אוי, זה יהיה היסטרי. כאילו, תחשוב שניהם אחד על השני, ואז התינוקות כזה, רואים את הפרצוף שלהם. שלום. מה עם הגרפס? תפעילו אותי אם אתם צריכים משהו. עכשיו פה עם האור זה יהיה בעייתי, אולי עם הציור זה יהיה יפה. צעד אחד לאווירה. מדהים. אוי, זה יפה נורא. בוא נעשה את זה עם יותר רקע לבן, אז בואו בעדינות לפה, גם פה יש אור יפה. הם ירשו ממכם את פה זה הצילומית, אה? תקרבו אותי פה, כמה שאפשר. בדיוק חייך מהמם.
אנחנו נצליח לשחזר את התמונה שעשית לו עם ההאכלה. אני אחליף עדשה כי זה רחב לי. שחר, תתגנב איכשהו לפריים. איזה קונסטלציות. מדהים. אבירם תאכיל אותם ושחר תסתכל עליי. שים עליו יד כזה על הכתף בעדי. כן, מושלם. אתה. נגמר. יאללה, נשמות. מה זה כיף. ביי, מתוק. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה, חמוד. אם אתם צריכים איזה בייביסיטר לצאת פעם אחת, באהבה רבה. יש לך את ה... ביום שיש פאג, אנחנו תקשיב. לוקחים אותך. אני גם גר ממש קרוב לאומן, אז כאילו, אם אתם צריכים... באמת. יאללה, מפה הולכים לפתח. אני תמיד ממהר לפתח, כי אני מפחד שיקרה משהו לפילם. יום טוב. מה נשמע? פה זה המעטפות. תראה כמה אנשים לא רוצים נגטיבים. כל מי שרואה את זה ומצלם בפילם, למה אתם משאירים את הנגטיבים שלכם פה? ויש עוד סרט, 3 ושני פיתוחים. שתי פיתוחים. אני אוהב לסיים את זה בעצה לצלמים, טיפ לצלמים. טיפ לצלמים זה באמת להיות אותנטיים למי שאתם, וגם בסיטואציה. פחות להיות במוח, יותר להיות ברגע, וגם להתנתק מהאגו. יש משהו עם אגו וצילום שזה ניכר בתוצאות. ברגע שמשחררים את האגו קצת, דברים הרבה יותר טובים נוצרים. כאילו, באמת צריך להתמסר למה שקורה וליצור משהו ביחד, ופחות לתת לאגו לעבוד. אז איפה אפשר למצוא דברים שלך? אפשר באתר שלי לראות את הדברים לפי פרויקטים, לפי תערוכות יחיד, ויש גם לינקים לכל מיני רכישות אונליין, גם של הספר, גם של העבודות. אפשר לראות דברים שאני עושה באינסטגרם, יש לי את האינסטגרם שלי, מיכאל יאני. מיכאל זה M-I-C-H-A-E-L, מקף אל תחתון. תדאג, זה רשום על המסך. למה להוציא ספר? כי פתאום הדבר הזה מקבל פיזיות שהיא מעבר למרחב הדיגיטלי, ופתאום שזה קיים בכזו מסה ובכזה דפדוף, אי אפשר לדפדף באינטרנט ככה. אפשר להריח את זה. אתה יכול להריח, לחוות, לגעת. אני מאוד מאמין בפיזי, פחות בדיגיטלי. בגלל זה אנחנו בפילים.